זה יום של אירוע, זה יום של שמחה, זה יום של עשייה. הבוקר, כמו בכל בוקר, איליה התעורר ב5. הוא צריך מספיק זמן כדי להתארגן לאירוע. הוא לא בדרך לחתונה או לפרמיירה נוצצת, הוא בסך הכל בדרך לעוד יום עבודה בבית הספר. שגרת הבוקר שלו קבועה כבר 22 שנים. בכל יום הוא הולך את 5 הקילומטרים שמפרידים בין הבית שלו למעבדת הפיזיקה. השבוע השגרה שלו קצת הופרה. גאה בך. הנה הסלב שלו. בהודעה מלשכת מפקד חיל האוויר התבשר שיקבל תעודת הוקרה אחרי שלא פחות מ91 מהבוגרים שלו הפכו לטייסים. איליה הוא מורה מדהים. אין ספק שכשהוא סוגר את הדלת האישיות שלו נמצאת שלו בכיתה. אי אפשר להתבלבל בעניין הזה. ובכל מחזור כשנשאלו בוגרי קורס הטייס מי הדמות שהכי השפיע עליהם, אחד הם לא היססו וענו, איליה המורה לפיזיקה. אני לא אוהב שהשולחנות לא בקו ישר. צריך לסדר. סדר סביבתי וסדר על השולחן יוצרים סדר במחשבה ובחשיבה. וכתוצאה מכך הצלחה וסיפוק מהשקעה. אתה באמת מאמין שזה מתחיל מהדברים האלו? אני משוכנע. ברוכים הבאים לשיעור פיזיקה. מי שמוכן ומי שרוצה ללמוד משהו חדש. שלום. תלבוש את החידה, חיוך, נא לשבת בוקר טוב. תלמידים כבר יודעים שלאיליה יש סטנדרטים גבוהים. מי שרוצה להיכנס אליו לממלכה צריך לעמוד בכללי משמעת נוקשים. מי נכנס אחרון לרכבת ולא סגר את הדלת? אין איחורים, אין היעדרויות, אין הפרעות ואין עיגול פינות. בהתחלה באמת היה קשה להכיר, היה אפילו איזושהי עבירה של פחד, כי אנחנו לא ידענו מה זה. נראה לי הכיתה היחידה שבאמת כולם פה בשקט שמדברים, שמישהו אחד מדבר. אתה רגיל שאם אתה מאחר, מכניסים אותך, לא קורה כלום. פה הוא אמר לנו, אם אנחנו נכנסים באיחור, סגור את הדלת מהצד השני. ובאמת נכנסנו לאיזשהו תהליך של הבנת נורמות מסוימות שיש אצל איליה. הוא עלה לארץ לפני 28 שנים מסנט פטרסבורג שברוסיה, עם אשתו ושני ילדיו, אחרי שהספיק לסיים דוקטורט במדעים ולהכיר מקרוב את כללי החינוך הסובייטיים. כשעלית לפה לארץ ונכנסת לכיתה בפעם הראשונה, אז היה מה? קיבלתי שוק מנטלי במלוא מובן המילה. לקח לי 3 שנים להבין בכלל מה אומרים לי. נניח אם מורה אומר משהו, אז מיד תלמיד מגיב ואומר לו משהו בחזרה. או לא ללכת ללוח, לפתור תרגיל, אם אני אומר ללכת ללוח ולפתור תרגיל. מה זאת אומרת? אני, חצי אלוהים, אומר. ואז היית צריך גם לשכנע את עצמך, תירגע, אתה לא חצי אלוהים, אתה רק רבע אלוהים. איליה הבין שפה בארץ יצטרך להתפשר על רבע אלוהים, אבל גם עם זה הצליח לעשות הרבה מאוד. הכיתה שלו לא דומה לשום דבר שאתם מכירים. שר האקטואליה, אתה מוכן? בבקשה, אדוני. עוד הרבה לפני שמגיעים למכניקה או לאלקטרומגנטיות, מתעדכנים באירועים המרכזיים בארץ ובעולם. בגלל שהשנה הייתה שנת בצורת, וגם ב5 שנים האחרונות, אז אישרו פרויקט חדש של מתקני התפלה שיכפילו את כמות המים. האמת שאני לא יודע, וזה לא יזיק אם אנחנו נדע באיזה שיטה מתפילים מים במדינת ישראל. אם תוכלי עד לשיעור הבא לברר באיזה צורה, באיזה דרך מתפילים מים בישראל. ובנוסף לשר האקטואליה אפשר למצוא בממשלה של איליה גם את שרת התקשורת, שר הציוד, ויש גם את השרה הכי חשובה. שר העוגות דאגה, ויש לנו 2 עוגות, אחת במקרר ואחת פה. אתם רוצים להתחיל? תוך כדי... אבל גולת הכותרת בשיטת הלימוד הייחודית של איליה נמצאת ללא ספק דווקא מחוץ לכיתה. יש מין מסורת כזאת שכל פעם בשמינית אז נוסעים לאופרה, ושנוסעים אז לא באים עם סניקרס וג'ינס וזה,
אלא הבנים צריכים לבוא עם חליפה ממש כאילו רצינית, עם נעליים אלגנטיות, כמו שאיליה אומר, והבנות צריכות לבוא עם סמלה ועקבים. זו חוויה מטורפת, ממש מגניב. הרי אני מניחה שאם לא היינו פה, אף אחד מאיתנו לא היה אי פעם באופרה, אז כאילו זה הזדמנות כזאת, חד פעמית. מה הקשר לפיזיקה? מה שווה ידע בלי תרבות? לא משפט שלי. מה זה שווה ללמוד פיזיקה אם בסוף כולם יוצאים פה בהמות? אז לא, אז באותה סיבה אנחנו גם יוצאים לאופרה. כדי שלא נהיה כלואים רק בתוך העולם של להוציא 100. מכיוון שמוזיקה ואופרה זה חלק בלתי נפרד מהתרבות הכללית כמו פיזיקה, אז אני חושב ששני דברים האלה הם צריכים ללכת ביחד. כי צריך לפתח את כל העונות ואת כל הספירות של מוח. כי אינטראקציה בינם זה גורם, לפי דעתי, להצלחה. נראה, מה נשמע? שלום לך. בשבוע הבא הוא התייצב בבסיס חיל האוויר יחד עם עוד דמויות מעוררות השראה שבחרו פרחי הטייס. עבורו זאת תהיה כבר הפעם השמינית שהוא מוזמן לטקס הזה, עדות לחותם העמוק שהוא משאיר על התלמידים שלו פעם אחר פעם. יש הרבה קווי דמיון בין שיעור פיזיקה לערכים והנורמות שצריכים בחיים. בסוף עמידה בזמנים, הקפדה על משמעת, כבוד האדם, זה ערכים שאני למדתי אותם קל במדע ופיזיקה, ואחר כך זה דברים שחזרו עליי אחד לאחד גם בקורס עצמו. המקצועיות והחוסר התפשרות גם על השיעורי בית וגם על להגיע בזמן, אני חושב שזה, אתה יודע, מכניס אותך למסגרת ומראה לך שאפשר. וזה מאפשר לך את ההמשך. כאילו אם שרדתם את אילי, אז מה לשרוד בקורס טייס? זה כבר אחריך. אני מבקש לציין שמה שהפך אותם לטייסים ויצר להם את אישיות זה לא אילי, זה ההורים שלהם והמשפחה. ואילי עשה רק דבר אחד, הוא לא הצליח לקלקל. הוא גם הדגיש שוב ושוב שמבחינתו ההישג הגדול הוא לאו דווקא בזה שהם הפכו לטייסים. הכי מרגש אותי שיוצאים מפה בני אדם. ובאיזה מסגרת בני אדם האלה נכנסים, זה לא כל כך חשוב. איליה לא מתגאה רק בטייסים שעברו אצלו בכיתה. הוא גאה גם בחירניקים, בשריונרים, בחובלים, בעתודאים ובקצינים, ובעצם בכל מי שעבר אצלו במעבדה. אני משוכנע שהפיזיקה זה רק אמצעי שבעזרתו הופכים אנשים לבני אדם, שיוצרים אישיות, זה התפקיד שלי, ופיזיקה זה המסגרת. לסיום, רק אדגיש שכל שיעור אצלנו מקורי, מעניין עד מאוד. כל תלמיד, תלמידה, יוצאים משיעורנו עם חיוך ועם טעם שלו. מצגות, ניסויים, ריקודים ושירים שעוזרים ללמד ילדים. תלמידות, תלמידים והורים מגלים, פיזיקה זה מנוף לחיים.